היום התאריך הלועזי, אבל אתמול היה תאריך העברי האמיתי. אבל יכול להיות שזה גם התאריך העברי האמיתי. מדוע? פה זה היה בצהריים. אני זוכר כשבאו להודיע לנו ביישוב באמצע השיעור, מישהו בא להגיד לנו שהמגדלי התאומים באמריקה, לא תפסנו בהתחלה מה הוא רוצה. אבל אחר כך כשהתחלנו לתפוס את גודל האסון, מה שקרה שם, היה שם, זה נגמר בלילה כבר. פה היה לילה. כשהבניין קרה, זה לקח כמה שעות עד שהכל נרס. לקח כמה שעות, זה ראשית כל, צריך לזכור שהתאריך היום זה סוף 8 ימים שהקדוש ברוך הוא בורא עולמות ומרחיבה. מחר זה בריאת העולם. העולם נברא בכ"ה אלול. האדם נברא ביום השישי, זה א' תשרי. לכן זה ראש השנה, כי אדם זה ראש השנה, אבל העולם נברא 5 ימים קודם, יום ראשון. זה היה, וזה כ"ד אלול. יורצה של החפץ חיים היום. אולי זו זכותו, אתם יודעים שהרבה יהודים ניצלו באמריקה אותו יום. למה הם אמרו שזה היהודים אשמים? ידעו מזה שהיהודים עשו? כי הרבה יהודים לא באו לעבודה. הרבה יהודים לא באו לעבודה באותו יום בגלל שזה סליחות. הם היו בבית הכנסת וייחו לעבודה. מי שהתפלל סליחות ניצל. סליחות, говорили, בגלל הסליחות לא היו יהודים. היו יהודים, נהרגו איזה 400 יהודים, אבל היו, בדרך כלל בבניין הזה יש 1000 יהודים. באותו יום היו הרבה פחות יהודים, בגלל שחלק גדול היו בבית הכנסת בסליחות ולא הספיקו להגיע לעבודה. לכן הם רצו להגיד... יהודי שלא דתיים? אתה רואה כאן שכשאדם שומר תורה, לא, נהרגו גם שהרבה יהודים שומרי תורה מצוות, גם כן נהרגו הרבה יהודים שם. אבל רואים שלפעמים שומר מצווה לא ידע דבר רע, ושהם היו בסליחות. כדאי שתסתכלו בהושע. תראו את פרק ו', תפתחו עוד פעם את התנ"ך. קצת דיברנו אתמול על זה, אז רק היום אני ארחיב טיפה יותר אולי. והושע, תחילת רעשה, הושע פרק ו'. זה מעניין מאוד, הושע פרק ו'. הושע פרק ו'. זה פרק ו'? כן. עמוד תר"ש ע"ט. לכו ונשוב אל השם, כי הוא טרף וירפאנו. היה שואה, טרף וירפאנו. יחווה בשם, יחיינו מיומיים, פסוק א' וב'. יחיינו מיומיים, ביום השלישי יקימנו ונחיה לפניו. כתוב פה יומיים, בית המקדש חרב. הראשון היה חרב 70 שנה. בית המקדש השני היה נחרב בשנת 69 או 68 למניינם. תוסיף לזה את השנה 2001 שזה קרה, יוצא 2000 שנה. ולכן אחד כנגד חורבן בית ראשון, אחד כנגד בית שני, כי הבניינים, אחד היה דומה למספר 410 מטר, כמניין השנים של בית ראשון, והשני היה דומה למספר 420 כמניין הבית השני. לא היו תאומים ממש, היה הבדל ביניהם ב10 מטר. מתאים מאוד עם המספרים של בית המקדש. זאת אומרת, כאילו זה הכנה לבית המקדש. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא רוצה להביא את הגאולה. אני אמרתי גם כן, והיה ביום הוא ייתקע בשופר גדול. המילה בשופר, וגם יצא מלחמת גוג ומגוג, וגם המילה בשופר בגימטריה,
מגדלי התאומים. שזה, והרמב"ם אומר שחלק ממלחמת גוג ומגוג, אחרי שהם נגד עם ישראל, המלחמה תהיה בינם לבין עצמם, בין האסלאם לנצרות. וזה בדיוק האסלאם והנצרות נלחמים אחד בשני. מגדלי התאומים זה הסמל של המלחמה של הנצרות והאסלאם. מה שרב כתב שבזה שההקדמה לזוהר הקודש, כתוב שם שיפלו את אני כתבתי חוברת, כתבתי ברוסית, יש לי את החוברת, ראיתם את ה... ראיתי פעם, שמו בן לאדן, כתבתי חוברת ברוסית על מגדלי התאומים. זה הקדמה לזוהר הקודש, נכון? כן, יש. כתבתי על לעבוד באמריקה, חוברת לעבוד באמריקה. אתמול דיברנו על זה יותר בהרחבה. קישרתי את זה גם לחורבנה של טיטניק, שהייתה אוניית הכפירה. וזה הגאווה. למה טיטניק היה את הכפירה הזו? בגלל שהם אמרו שאלוקים לא יטביע אותה. כאילו? לא יכול להטביע אותה. אפילו אם יוצא אלוקים הוא לא יוכל להטביע אותה. ככה זה היה... ככה היה דיבור נגד אלוקים, הקפטן. אמרו לי שבצד של האונייה היה כתוב, אנחנו לא צריכים לא רב ולא איש דת. ממש זה היה אוניית הכפירה. לא, מה? לא רב ולא איש דת. נת רבין ולא... זה סרט שלו אני מבין, אבל מה זה? כתוב ככה באנגלית? כתוב- מה זה? ככה היה כתוב בצד של האונייה. באנגלית? כנראה. был написан негативное, ну, לא רב משהו, לפיננסרות, מה זה, מה? רב וכומר כנראה. Нет, Равин, священник, и нужен Рав Равин? был написан на Титанике. Нет Равин. А мне нужна религия. Бог нас сумеет потопить, даже если захочет, я сказал. Капитанский. רב ברבין? מה? רב Я הרבה? услышал. לא, רבין זה רב ברוסית רב. זה לא פשוט כל הדברים האלה. זה לא פשוט. זה מלחמה נגד אלוקים. כן, בטח. זה מה שקרה כאן, הקדוש ברוך הוא רוצה להביא את המלחמה. זה מזכיר את פרל הרבור. אמריקה לא רצתה להילחם בשביל אירופה. מלחמת העולם השנייה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? יפן התקיפה את אמריקה, ואז אמריקה הייתה מוכרחה להיכנס למלחמה. גם פה אמריקה צריכה להילחם בשבילנו. כמו שעכשיו היא לא רוצה להילחם עם איראן. אני רואה מה שהקדוש ברוך הוא יעשה לה. איזה בעיות עם איראן שהם יצטרכו להילחם בשבילנו. או שהם כבר הפסיקו את התפקיד שלהם. התפקיד של אמריקה היה לעזור לנו. מאיפה אני לוקח את זה? מיצחק. יצחק רצה לתת ברכה לעשיו. מסביר המלבים למה. מה היה ויכוח בין יצחק לרבקה? יצחק אמר, אני רוצה לתת ברכה לעשיו שיעזור ליעקב. יעקב לומד תורה, חבל הזמן שלו, שעשיו יעזור לו, יהיה תיקון לעשיו. רבקה הייתה נגד, טוטלית. וזה הכוונה שלו? כן. רבקה הייתה טוטלית, היא אמרה, עשיו הוא רשע, הוא לא ייתן ליעקב כלום. הכוונה, היה מה? אפשר לתת לו מישהו מה? צריך שיששכר וזבולון בתוך יעקב עצמו. כי מעשיו אי אפשר לסמוך עליו. הוא לא ייתן ליעקב כלום. זה עכשיו למה זה? כדאי לשים לב. ברק זה גימטריה אירופה. אירופה, רבקה, השם של רבקה זה אותיות ברק, הברק. אירופה עשתה לנו הרבה צרות. גזלה, רצחה, לא עזרה לנו. זה רבקה. השם של רבקה בדיוק, הברק. זה מעניין שברק אובמה, גם כן שם של הברק. גם שפה ברק, כמו רבקה, שרבקה רצתה שהוא לא יעזור ליהודים. יצחק, בגימטריה 208, היום כותבים ארצות הברית בדרך כלל, ראשי תיבות. א' רש"י ב'. זה גם יוצא מספר. 208, כמו יצחק.
בדיוק יצחק. יצחק ראה את אמריקה שהיא תעזור לישראל, לכן הוא נתן הברכה. למה יש עכשיו משבר כלכלי חזק באמריקה? כי הפסיק, אובמה הוא נגד ישראל. לכן יש להם, שני דברים עשו אמריקה טיפשות. הוציאו את שם השם. למה דולר זה הכסף היחידי שנשאר מהיום הראשון עד היום? מדוע? הדולר כתוב באלוקים אנו בוטחים. איך לא שמענו? על הדולר כתוב, אנחנו בוטחים באלוקים. עכשיו, אמריקה התחילה להוריד את זה. במטבעות הקטנות כבר אין. ובכנס של הדמוקרטים לא היה שמו של אלוקים, הצעקו עליהם, הכניסו את זה באיזו בצורה מבוזה קצת. אבל זה כתוב בעברית? לא. באנגלית. באנגלית? זה לא... עם G.O.D. וטראסט. בטראסט, כן. אובמה זה אותיות ברק אובמה. זה בדיוק גימטריה של רבקה. ויש לזה דבר מאוד מעניין, על פי הקבלה, אני צריך להבין את זה. כשאברהם אבינו רץ למערת המכפלה, כתוב אל הבקר רץ אברהם. איזה פגישה מכפלה כתב. אברהם אבינו, פגישה מכפלה. בקר, קרוב, כן, אצל הבקר רץ אברהם. בקר אותיות ברק. הוא ראה את חטא העגל בעיניו, כך אומר הילקוט רובייני, והוא רצה להחליף את חטא העגל, לתקן את חטא העגל. ברק זה בקר. אותי שם היה, כשאברהם אבינו רץ, הוא ראה דברים שיהיו לעתיד לבוא. ברק בקר, הוא מביא אותם עד הסוף, צילק אותו, ברק. אותיות בקר. לכן אני לא יודע עכשיו מה עומד להיות עם אמריקה. הבחירות של אמריקה הן מאוד מעניינות. אם זה יהיה אובמה, רחמנא ליצלן, אז פירוש הדבר ניתוק ישראל מהעזרה של אמריקה. כך כתוב בספר מעייני הישועה של הרב חרל"פ, שמשיח לא יכול לבוא עד שאנחנו לא מתנתקים מהגויים לגמרי, שלא יעזור לנו יותר. ואז אין לנו שאין להבינו שבשמיים, שאין רק על הקדוש ברוך הוא, ואז תבוא הגאולה. אם זה רומני, שימו לב לשם. רמאי? לא. רומני. רום. 10. ביידיש אומרים, אם, איך אומרים ביידיש אם? מיט. מיט? יחד. מיט. לא שם לב מיט רומני. עם רומא. אני תמיד חשבתי שנלך למשיח יחד עם אמריקה, כי היא עזרה לנו כל הזמן. אבל לפי הרב חרל"פ היא צריכה להתנתק מאיתנו כדי ללכת למשיח. לכן זה תלוי בבחירות האלה. אם אובמה ייבחר, זאת אומרת, הרב חרל"פ צודק. אם רומני ייבחר, אז יכול להיות שאני צודק. שאמריקה תלך איתנו. זה המשיח. הליסט. למה? אובמה הרחיק מאוד לכת. אמרתי לכם, הם לא הזכירו שמו של אלוקים עד שלא צעקו עליהם. תמיד אמריקה מזכירה שמו של אלוקים. בקונגרס כתוב בכניסה, אלוקים אנו בוטחים. אמריקה הייתה ארץ מאמינה באלוקים. אובמה לא. עכשיו, ולא רק זה, הגמרא אומרת 3 דברים נשאר לגויים, דברים טובים. מכבדים את התורה, גם אמריקה עושה, עדיין מכבדת את התורה. את התנ"ך, הגויים הדפיסו אותה בכל השפות. לא כותבים, לא מוכרים בשר של בני אדם בפרהסיה. אפילו אלה שקניבלים מתביישים בזה. ולא כותבים כתובה לספרים. הוא שבר את זה, הוא כותב כתובה לספרים. אמריקה היום כותבת כתובה לספרים. למה? הוא ספציאליסט, написано, что... ששני גברים יכולים, כאילו זה זוג Они רשמי. пишут брачный договор, כותבים כתובה לספרים, כוונה торгуют человечным,
очень не надоедает. Уважают Тору. Потому что все это сейчас начинает разрушаться в Америке. Що це? Ну, лучше так. Вау. זה הסוף של העולם. ככה היה מבול. Ні? הסוף. אנחנו בסוף ההיסטוריה עכשיו. לכן מגדלי התאומים זה ההתחלה של הסוף. הקדוש ברוך הוא רוצה אנחנו רואים גם כן, וסכסכתי מצרים במצרים. אתם רואים מה שקורה היום בסוריה. כל הזמן נהרגים שם משני הצדדים. אלפים. כבר 30,000 הרוגים היו שם. גם איראנים נהרגים שם, זה כבר כאילו... עכשיו זה מתחיל בגדה כבר, יש את המאפגנות נגד השביל. עכשיו שאותו סיפור שהאמריקאים הרגו את 3,000 האמריקאים שהמציאו אותו בנדיטים שהורגים את האלפים, הקורלים שהורגים את האלפים, כך המציאו לאמריקה כל הסיפור, שבוש עשה לעצמו כל הפרובוקציה. טוב, אתה יכול כאן ללמוד, אתה יודע שיש תעשייה שלמה להגיד שלא הייתה שואה. כן, זה אותו דבר. איך אמר גבלס, שקר שתגיד אותו כמה פעמים, אנשים יבינו לך. אני סיפרתי את הסיפור של הערבי. ערבי זקן, ילדים עשו לו צרות. מה אתם עושים פה? ברחוב השני מחלקים תנים בחינם. אז הם התחילו לרוץ לשם, לחפש את התנים. הוא אמר, כולם רוצים לחפש תנים ואני יושב פה, גם אני התחיל לרוץ. אז הוא אמר לי ככה, היה פה חוץ לארץ. ומישהו עמד לעשות, בזמן של התורים ברוסיה. בזמן? בזמן שהיה תורים ברוסיה, על כל דבר היה תור. כן. הוא עשה תור, כאילו יש משהו. בסוף הוא הצטרף לתור שהוא עשה. אדם חי בדמיונות. עולם השקר זה מעניין מאוד שאדם, לא בחינם אומר המדרש שהאמת לא רצתה שהאדם ברא, כי כולו דובר שקרים. זה מעניין שיש אנשים שמאמינים בסיפור הזה. אומרים שזה, בטח, כולם יודעים זה. וואו, מה שאלה, שכולם יודעים שזה... מכאן אתה יכול לראות, זה בדרך כלל לא דתי. נכון. אני אגיד אולי מילה מעניינת, יעזור לכם קצת להבין את זה. ואני רוצה לספר לכם ככה, זה סיפור שיעזור לכם אולי להבין את העניין. היה חבר מועצה בטבריה חרדי, היה חבר אחד חרדי. יום אחד באו וסיפרו מצאו נפט בטבריה. במתלהב, מצאו נפט. כולם קפצו והתלהבו, חוץ ממנו. הכי התברר שזה לא נכון. שאלו אותו, איך זה קרה שאתה היחידי שלא קפצת, לא התרגשת? הוא אומר, יש תכונה של אמת ותכונה שאדם מאמין ותכונה של שקר. אני, את התכונה של מאמין, השתמשתי באלוקים. מאמין באלוקים. אתם, שלא השתמשתם בתכונה של אלוקים, אז אתם מוכרחים להאמין במשהו, אתם מאמינים בכל אפשר לבוא או לא? אין טעם. אפשר להגיע לשם? די. נו, אז מה? אז למה הוא היה בטוח שזה... לא, הוא אומר, אני סקפטי, לכל דבר בעולם, אני את האי אמונה שלי, אני משתמש לכל דבר, עד שאני לא רואה דברים, אני בודק אותם. את הכוח האמונה שלי השתמשתי מול אלוקים. את הכוח של לבקר כל דבר, ולא להאמין סתם, באתי להאמין בכל דבר. אני משתמש לכל דבר בעולם, וכשמספרים לי משהו, אני קודם בודק את זה. אתם לא השתמשתם בכוח האמונה, אז אתם מאמינים לכל מיני שטויות בעולם. אתה לא רואה באוטובוסים, במכוניות פרטיות, איזה בובה שזה קמע? פה בארץ? או קמע, כל מיני שטויות. בובות, חמסה, כל מיני דברים כאלה. מה עם חמסה? החמסה זה איזה מקום... אבל אנשים דתיים אפילו משתמשים, זה... אנשים עמי ארצות, מה זה השם?
אין שום מקום במסורת שלנו מאיפה זה בא. לא ידוע לי בכלל. אני מאמין שזו מנה תפלה שאסור להשתמש איתה בכלל.